פרק 14, נורברט הנורווגי הנקוד. קווירל, כך נראה, היה אמיץ יותר מכפי ששיערו. אמנם בשבועות הבאים דומה היה שהוא מצטמק ומחוויר עוד ועוד, אך לא נראה שהוא נשבר לגמרי. בכל פעם שהארי, רון והרמייני עברו ליד המסדרון בקומה השלישית, הם היו מצמידים אוזניים לדלת כדי לוודא שפלאפי עוד נוהם שם בפנים. סנייפ הסתובב נזעף כרגיל, מה שבלא ספק העיד על כך שהאבן עדיין בטוחה. בכל פעם שהארי חלף על פני קווירל, הוא טרח לשלוח לעברו חיוך מעודד, ורון התחיל לנזוף בכל מי שלעג לגמגום של קווירל. רק הרמייני הייתה עסוקה בדברים נוספים מלבד אבן החכמים. היא התחילה לתכנן מתי ללמוד למבחנים, והדגישה בצבע דברים חשובים בסיכומי השיעורים שלה. כל זה לא היה מפריע להארי ורון, אלמלא היא נדנדה להם לעשות כמוה. הרמייני, יש עוד המון זמן עד הבחינות. עשרה שבועות, נספה בו הרמייני, זה לא המון זמן, זה כמו שנייה בשביל ניקולס פלמל. אבל אנחנו לא בני שש מאות, הזכיר להון. חוץ מזה, בשביל מה בכלל את צריכה להתכונן? את כבר יודעת הכל. בשביל מה אני צריכה להתכונן? השתגעת? אתה לא קולט שאנחנו חייבים לעבור את המבחנים האלה כדי לעלות לשנה השנייה? הם מאוד חשובים. הייתי צריכה להתחיל להתכונן לפני חודש. אני לא מבינה מה עבר עליי. לרוע מזלם, המורים כנראה חשבו כמו הרמייני. הם העמיסו עליהם כמויות כאלו של שיעורי בית, שחופשת חג הפסחא הייתה הרבה פחות מהנה מחופשת חג המולד. היה קשה להתרכז כשהרמייני כל הזמן מדקלמת את 12 השימושים של דם דרקונים, או מתאמנת בתנועות שרביט. הארי ורון בילו איתה בספרייה את מרבית זמנם הפנוי, גונחים ומפהקים ומנסים לסיים את כל המטלות הנוספות. אני אף פעם לא אזכור את כל זה! התפרץ רון אחר צהריים אחד, השליך את עט הנוצה שלו על הרצפה, והביט בשקיקה מבעד לחלון הספרייה. זה היה היום היפה הראשון זה חודשים. לשמיים היה צבע כחול, צלול כמו פרחי זכריני, ובאוויר שררה הרגשה של קיץ מתקרב. הארי, שבדיוק חיפש את הערך ירוק את החמור בספר אלף עשבים ופטריות קסומים, לא הרים את ראשו עד ששמע את רון אומר, הגריד, מה אתה עושה בספרייה? הגריד התקרב בגרירת רגליים, מסתיר משהו מאחורי גבו. הוא נראה מאוד לא במקום במעיל פרוות החפרפרת הגדול שלו. סתם אני מסתכל, הוא אמר בנימה מתחמקת שמיד עוררה את עניינם, ואתם מה אתם עושים כאן? לפתע הוא נראה חשדן ביותר. אתם עוד ממשיכים לחפש את הניקולס פלמל ההוא? אה, לא, כבר מזמן גילינו מי זה, התרברב רון. ואנחנו יודעים גם על מה הכלב שומר? זה אבן החכה... לך? למען האמת, יש כמה דברים שרצינו לשאול אותך, אמר הארי, בקשר למה ששומר על האבן מלבד פלאפי. אמר הגריד שוב, תשמעו, אתם בואו לבקר אותי יותר מאוחר. לא שאני מבטיח לספר לכם משהו, אבל אתם אל תקשקשו על זה כאן. תלמידים הם לא אמורים לדעת, הם יחשבו שאני סיפרתי לכם. אז להתראות, אמר הארי. הגריד התרחק בצעדים איטיים. מה הוא החביא מאחורי הגב שלו? שאלה הרמייני מהורהרת. את חושבת שזה קשור לאבן? אני הולך לבדוק באיזה מדור הוא היה, אמר רון שכבר נמאס לו לעבוד. הוא חזר תוך דקה עם ערימה של ספרים בזרועותיו והנחית אותם על השולחן. דרקונים! הוא לחש. האגרית חיפש חומר עיון על דרקונים. תסתכלו על הספרים האלה. מגדיר לדרקוני בריטניה ואירלנד מן הביצה עד אש התופת, מדריך למגדלי דרקונים. הגרי תמיד רצה דרקון, הוא סיפר לי את זה בפעם הראשונה שפגשתי אותו, אמר הארי. אבל זה נגד החוקים שלנו, אמר רון. גידול דרקונים הוצא מחוץ לחוק באמנת הקוסמים משנת 1709, כולם יודעים את זה. קשה למנוע ממוגלגים להבחין בנו אם אנחנו מגדלים דרקונים בחצר האחורית, וחוץ מזה אי אפשר לאלף דרקונים, זה מסוכן. אתה צריך לראות איזה קביעות צ'ארלי חטף מדרקוני בר ברומניה. אבל בבריטניה אין דרקוני בר, נכון? ברור שיש, אמר רון. הדרקון הוולשי הירוק הנפוץ, והדרקון הסקוטי השחור. משרד הקסמים מתקשה מאוד להשתיק את השמועות לגביהם, זה בטוח. אנחנו כל הזמן נאלצים לחשב את המוגליגים שראו אותם כדי שישכחו מזה. אז מה בדיוק האגריר חושב שהוא עושה? אמרה הרמייני. כעבור שעה. כשדפקו על דלת הבקתה של שומר הקרקעות, הם הופתעו לראות שכל הווילונות משוחים. הגריד קרא, מי שם? לפני שהכניס אותם, ומיהר לסגור את הדלת אחריהם. בפנים שרר חום מחניק. למרות שהיה יום חמים למדי, אש גדולה בערה באח. הגריד הכין להם תה, והציע להם כריכי סמור. הם סירבו בנימוס. טוב, אז אתם רציתם לשאול אותי משהו? כן, אמר הארי. לא היה טעם להתפתל בדיבורים. תהינו אם תוכל לומר לנו מה עוד שומר על אבן החכמים מלבד פלאפי. הגריד הפנה אליו מבט זועף. ברור שלא, אמר. א', כי אני בעצמי לא יודע. ב', אתם כבר יודעים יותר מדי, אז לא הייתי אני מספר לכם גם אם אני ידעתי. האבן הזאת נמצאת כאן מסיבה טובה. כמעט גנבו אותה מגרינגולס. בטח אתם גם את זה הצלחתם לנחש, אבל באמת שאני לא מבין איך אתם בכלל יודעים על פלאפי. נו, no, הגריד, אל תהיה כזה. אולי אתה לא רוצה להגיד לנו, אבל אתה בטוח יודע, כי אתה יודע על כל מה שקורה כאן, אמרה הרמייני בנימה חמימה מחניפה. זקנו של הגריד רטט, והם ידעו שהוא מחייך. האמת שרק תהינו מי הציב את השמירה? המשיכה הרמייני. תהינו במי עוד מלבדך, דמבלדור נותן אמון רב כל כך? חזהו של הגריד התרחב למשמע המילים. הארי ורון חייכו חיוך רחב אל הרמייני. טוב, אני מניח שאת זה אפשר לספר לכם. בואו נראה. הוא קיבל את פלאפי ממני, ואז כמה מהמורים הם מסוג קסמים... פרופסור ספראוט, פרופסור פליטיק, פרופסור מגונגל, הוא מנה אותם על אצבעותיו. פרופסור קוויר, ודמבלדור, כבודו עצמו ברור. רק רגע, אני שכחתי מישהו. אה, זה... כן, פרופסור סנייפ. סנייפ? כן, אתם עוד ממשיכים בעניין הזה? סנייפ, הוא עזר להגן על האבן, הוא לא עומד לגנוב אותה. הארי ידע שאותה מחשבה שעוברת בראשו, עוברת גם בראשם של רון והרמייני. אם סנייפ היה חבר בצוות שהציב את אמצעי האבטחה סביב האבן, ודאי היה לו קל מאוד לברר מה עשו המורים האחרים. הוא ככל הנראה כבר יודע הכל, מלבד הכישוף של קווירל ואיך עוברים את פלאפי. הגריד, נכון שאתה היחיד שיודע איך עוברים את פלאפי? שאל הארי בדאגה. ונכון שאתה לא תספר לאף אחד, אפילו לא לאחד המורים? אף נפש חיה היא לא יודעת, חוץ ממני ומדמבלדור כבודו, אמר הגריד בגאווה. גם זה משהו לפחות מלמל הארי לאחרים. הגריד, אפשר אולי לפתוח חלון, רותח כאן. זה, זה אי אפשר, הארי, אני מצטער, אמר הגריד. הארי שם לב שהגריד מביט אל האח, וגם הוא הביט לשם. הגריד, מה זה?